שלום לכולם, איזה כיף שיש לו כספורית, 5 שנים, מהשקר. אז היום אני רוצה לספר על סף, שזה פרויקט שאני מעורבת בו, תורמת לו מעל 8 שנים, ואני מאוד אוהבת. וזה מאוד שונה מההרצאה הקודמת, זה לא חומרה, זה רק תוכנה. כן, קצת קרוב לברזלים, כי אנחנו פרויקט סטורג', אז כן, בהחלט יש לנו חשיבות לחומרה, אבל אנחנו לא מתכנתים אותה. קצת עליי, כי צריך תמיד להציג. אז אני אורית וסרמן, אני ארכיטקטית בכירה היום ב-IBM. בינואר החליטו להעביר אותנו מרדת ל-IBM, acquisition, אז זה מה יש. מפתחת מקצועית מעל 25 שנה, אני גם התחלתי בגיל 12 עם ספקטרום, ואני לא רוצה להגיד כמה זמן זה היה, כי אני רוצה שתדעו את הגיל. והמון שנים באופן סורס, דווקא ההתחלה הייתה קצת שונה, לא סטורג', הייתה וירטואליזציה, QMU. אבל בשנים האחרונות זה סטורג' וגם עכשיו קוברנטיס. עובדת מהבית, גרה בגליל התחתון, מצפה אביב, מישהו מכיר, אחד. ואוהבת לא לבל פרוגרמים, מערכות הפעלה, סטורג', תשתיות ענן, קוברנטיס. אז מה זה סף? יש המון buzzword מדברים על סף, הוא פרויקט מאוד פופולרי, מאוד נפוץ בעולם הזה, כי בתכלס אין הרבה אופן סורס בסטורג'. סטורג' הוא בדרך כלל נמכר על ידי חברות או אנטרפייז או סטארט-אפים, שזה ההתמחות והקוד הוא סגור, וסף הוא מיוחד בזה שהוא פתוח, והוא software defined storage, שזה buzzword מאוד יפה של התעשייה. מה זה אומר? אחד, הוא רק software, זה ברור מאליי, אנחנו תוכנה, ולמרות התלות שלנו בחומרה, אנחנו כותבים את התוכנה בצורה כזאת, שאנחנו רצים על כל חומרה סטנדרטית, שרתים סטנדרטיים, דיסקים רגילים, וגם נטרוק די סטנדרטי, TCP/IP, אפשר RDMA, אני לא יודעת כמה זה נחשב סטנדרטי, אבל זה סטנדרטי. ואנחנו לוקחים את כל החומרה הזאת הרגילה, ובונים ממנה מערכת סטורג' מאוד highly available, מאוד scalable, שגם נותנת כל שירותי הסטורג' שצריך, באותם הקלאסטר, גם Cloud Object Storage, גם פייל וגם בלוק. והכל אופן סורס. מה חשוב לנו? אז אנחנו מערכת סטורג', אז אני מבטיחה לכם, אם אתם, הדיסק שלכם הולך, זה מאוד עצוב שאתם לא מצליחים לקרוא את המידע. וזה נכון גם על מערכת סטורג' כמו סף. אנחנו לא יכולים לאבד מידע בשום צורה, לכן הדבר הכי חשוב לנו זה להיות רילייבל. להיות גם שתוכלו לקרוא את המידע, גם שהוא יהיה נגיש, וגם הכי חשוב שהוא לא נאבד אותו. ולכן כל המערכת נבנית, להיות highly available, להיות זמינה ולא לאבד מידע. דרך אגב, אם יש שאלות, אני מבריאה שאנחנו גם קבוצה קטנה, תרגישו חופשי להרים את היד ולא צריכים את השאלות בסוף. מה זה אומר? מערכת מאוד מבוזרת. לא single point of failure, זה אומר שאנחנו יודעים להתמודד עם נפילה של דיסק, נפילה של שרת, כל מיני תקלות לבד, ואפשר לספוג אפילו יותר מתקלה אחת, ועדיין לתת שירות, ועדיין להחזיק את המידע. זה אומר שגם המידע, אנחנו לא יכולים לשמור עותק אחד שלו, כי הוא נאבד את הדיסק הזה, המידע הלך, לכן אנחנו דואגים לשכפל אותו. הדיפולט הוא רפליקציה, שזה פשוט שכפול של המידע, ויש אלגוריתמים של אירזור קודים, שזה שיטה לקודד מידע בצורה יותר יעילה, אז בעצם אפשר בעצם יותר כאילו עותקים, או לעמוד יותר נכון ביותר נפילות, ולבזבז פחות מקום. יש איזה חיסרון בחישוב, וגם מה קורה בזמן פליו, אותו מסובך. וכללית, כשאנחנו מפתחים משהו, אנחנו, תמיד יותר חשוב לנו, הקונסיסטנטיות, הנכונות, הביצועים, ולכן סף, שתמיד אנשים אוהבים להגיד לי, אבל הרצתי, סטוריז הזה, מהוונדור הזה יותר מהיר. כן, סף לא הכי מהיר. אנחנו מהירים מספיק, אנחנו מספיק פרפורמנט, ואנחנו לא נהיה הטופ, אנחנו לא מנסים, כי בסטוריג' בתכלס צריכים מספיק ביצועים, אבל אמינות זה הדבר הכי חשוב, ולכן תמיד הכי חשוב לנו. לבריאות. סף הוא מאוד מאוד סקלבל. סף בעצם פותח על ידי סייג' ווילס, היה לו חברת הוא הקים אחרי האוניברסיטה חברת הוסטים פרטית שנקרא DreamHost, זה נשמע מוכר השם, DreamHost, למה זה דומה? DreamWork. הם
היו ב-LA, זו התקופה של DreamWork, החברה הייתה מאוד פופולרית, ולכן DreamWorks. והיה להם המון בעיות עם סטורג', סייד במקרה היה לו המון זמן פנוי, התחיל את הדוקטורט שלו, והוא אמר, אני רוצה לפתור את הבעיית הסטורג' הזה, אני רוצה סטורג' שיהיה מאוד גמיש, מאוד סקיילביליטי, וזה מאוד חשוב לנו גם, זה אומר, שאנחנו, אתה יכול להגדיל ולהקטין את הקלאסטר, שהכל רץ, ולא מרגיש, כאילו, הכל אוטומטי, ואתה לא מרגיש את זה, מאוד אלסטי, וגם אפשר להגיע לסקיילים מאוד גדולים, יש קלאסטרים של 50 פטה, שזה ממש קלאסטר גדול, בדרך כלל זה עשרות פטה, אלפי שרתים, מאות שרתים, לא אלפי שרתים, אלפי דיסקים, מאוד גדול, כמובן, אפשר גם לשפר את ה... לעשות סקייל-אפ, כלומר, להשתמש בהארדוור יותר יקר, ובסופו של דבר, זה גם משהו שלפעמים אני אומרת, אנחנו טובים כמו ההארדוור שנותנים לנו. לפעמים אני באה למישהו ואומר, ניסיתי, הייתי ממש נעולה לפנים, שואלת מה ניסית, או היו לי שלושה שרתים ישנים שאני לא צריך, ושלושה דיסקים ישנים, והמצב היה רע. כן, what you pay is what you get. צריך הארדוור טוב, צריך דיסקים טובים, צריך רשת בהירה, בשביל באמת לקבל תוצאות טובות ויציבות. וכמובן אנחנו תומכים בסקלאוט, להוסיף עוד נודים, עוד דיסקים, הכל on demand, והכל כשהמערכת עדיין רצה. ואנחנו מאפשרים גם פדרציה, כלומר כמה קלאסטרים של סף, שבו אתם יכולים בעצם להשתמש בכולם, באובג'קט זה באמת יכול להיות אקטיב-אקטיב, כלומר אתם יכולים לכתוב ולקרוא בכל הקלאסטרים, באחרים זה יותר לגיבוי ולדיזסטר ריקאברי, למקרה שמאבדים קלאסטר, וזה אקטיב סטנדביי. וזה הדיאגרמה שתמיד אנחנו מראים בסף. הלמטה למטה זה רדוס, Reliable Autonomy Distributed Object Storage, זה הלב של סף, זה בעצם הפרוטוקול הפנימי. הוא עושה את ה-Reliability, את האלסטיות, את הביזור, את ה-Self-Filling, יש לנו המון Self-Filling לטפל בתקלות, זה רדוס, ובעצם מעליו יש לנו LibRados, שזו שכבה שנותנת API למי שרוצה, להשתמש ב-API הפנימיים של רדוס, ויש חברה גרמנית, ברגע זה שכחתי את שמה, שמשתמשת ב-LibRados לממש מייל סרבר. אבל רוב האנשים לא אוהבים את LibRados, כי זה ספריות של מפתחים, ויש לנו פרוטוקולים סטנדרטיים, יש לנו CephFS, שהוא Posing Complies מסביב filesystem, ואפשר להשתמש או ב-CephFS, שזה הקליינט בתוך לינוקס, או עם פיוש קליינט, שאני פחות ממליצה, לא השקענו בה הרבה, אם מישהו מחפש פרויקט שרוצה לתרום, לשפר לנו את הפיוס קיינד, בכיף, ואפשר גם לקבל NFS, מי שממוניין, עם פרויקט אחר, אופן סורס שנקרא NFS גנישה, והוא עושה אינטגרציה, ואנחנו מאפשרים דרכו לקבל NFS. יש לנו RBD, הבלוק שלנו, גם יש לנו בקרנל בלוק דיווייס כ-RBD, ויש לנו ספריית של user space lib-RBD שמתקמפלים איתם עם דלנקג'ים, למשל KVM-QMU, זה מה שקורה, ואפשר לקבל RBD ישירות ב-KVM-QMU שמשתמשים מבו, ויש לנו את רדוס גטווי, שהוא הגטווי שלנו שמממש Cloud Audio Storage, S3 Compatible, ומי שעדיין מסתמש ב-OpenStack, אז OpenStack Swift. כל אלה בונים את סף, זה מערכת גדולה, מסובכת, ויש לנו קומיוטי יחסית גדול, אמנם לא על לינוקס קרנל, אז איך אנחנו בעצם מנהלים את הקומיוטי ומתקשרים בינינו, כי כמו שאתם יכולים להבין, יש לנו המון דיזיין, המון דברים שצריכים לטפל בהם, אז כמובן אנחנו אופן סורס, אנחנו LGPL, אני אישית גם מאוד אוהבת GPL ובעד GPL, כמובן דבר ראשון כמפתחים, אנחנו מקשרים בקוד, אז כל הקוד שלנו בגיטאב, יש לנו מערכת לבאגים, מבוססת רדמיין, אם מישהו מכיר, פחות ממליצה, גם יש. וכמו כולם, old school open source, email list. ה-email list מאוד אקטיבי, יש לנו כמה, בעיקר אני יותר נמצאת במיילינג ליסט של ה-developers. יש לנו RC, והתקדמנו, וגם יש לנו Slack channels. אז יש workspace בסק, יש את כל ה... בעצם זה רואים את ה-RC וה-Slack ביחד. אבל בנוסף, בגלל שזה כבר יותר מסובך, אנחנו גם מנסים לעשות שיחות וידאו באופן שוטף. יש לנו המון גישות, בדרך כלל מחלקים את זה, או שזה פר
קומפוננט פיתוח, נגיד ל-RBD, יש סטנדאפים 4 פעמים בשבוע, שמשחקים עם השעות שיתאימו לכל הטיים זונס. יש לנו פגישות תכנון של הגרסה, שגם עושים אותם וירטואלי. יש לנו סף דיבלובר מנסלי, שזו פגישה שכולם יכולים להציע תוכן ולהציג שאלות דיזיין, להראות את הדיזיין של פיצ'ר חדש שהם רוצים ולקבל פידבק מכולם. ואנחנו גם כמובן, יש לנו סף לכל הלינוקסים שאתם רוצים, פדורה, אובונטו, דביאן, סוס, רל, בטח שכחתי מישהו, וגם ל-BSD, וגם עובדים על Windows, אבל זה אני לא יודעת למה. אקוסיסטם מאוד עשיר, זה אחד הדברים שגרמו לסף להיות מאוד פופולרי, עשינו המון עבודה להתחבר לתשתיות אופן סורס אחרות, אופן סטאק וקוברנטיס, סף הוא עדיין יושב את הסטוריג' הכי נפוץ עם דיפלוימנט של אופן סטאק, קוברנטיס זה יותר מסובך. ואנחנו גם מנסים לפגש מדי פעם פנים ופנים, יש לנו סף דייז באזור 10 בשנה, בדיוק היה לפני שבוע, בבלומברג בניו יורק, סף דיי, בדרך כלל מי שמארגן ומארח את הכנסים האלה זה משתמשים של סף. ויש לנו גם כנס שנתי, שהשנה הוא לא יהיה וירטואלי סוף סוף, סף על הקון, יש לפעמים חולצה, אבל דקר, והוא יהיה ב-16 באפריל באמסטרדם, כל אוקיי עם קומקום, אני ממש מתרגשת, כי המון זמן לא נפגשנו גם. יש לנו פאונדיישן, סף פאונדיישן, בעצם שרדת קנתה את אינקטנק, הסטארט-אפ שיצר את סף, קימו סף אדוויזרי בורד, שמורכב גם כדי לשמור בעצם על ניטרליות של הפרויקט, שרדת לא תהיה דומיננטיות, וב-2018 התחברנו ללינקס פאונדיישן, עכשיו יש סף פאונדיישן, המטרה היא שיהיה גוף ניטרלי, שיהיה לנו נציגות של כל הוונדורים של סף, גם כל הקלאוד וונדורים שמשתמשים בסף בפנים בתשתית, ושל מפתחים ושל משתמשים של האופן סורס, האקדמיה, גופי מרחב, לכולם יהיה קול, וגם גוף שינהל את הכסף, בגלל שאנחנו צריכים לממן את הפעולות קומיוניטי, וגם יש לנו מעבדה של אפסטרים, שאני אדבר עליה עוד תכף יותר בהמשך, אבל עליה אנחנו, ומישהו צריך לשלם ותחסק אותה, אוסטים וכל זה, וזה בעצם התפקיד של סף פאונדיישן. סף פאונדיישן לא מעורה בהחלטות הטכנולוגיות, בסופו של דבר זה אופן סורס, אז אם רוצים שמשהו יקרה באופן סורס, צריך לשלוח פול ריקווסט, אבל יש נציגות מהפיתוח בתוך הסף פאונדיישן, שזה היום 3, ג'וש, נאה ודן, שני מיינטיינרים, ודן שהוא מצר. וזה הממברים, הרבה כמו שאתם רואים, באזור ה-30, וכמו שאתם רואים זה כל מיני חברות, חברות גדולות, או משתמשים, או ונדורים שבעצם יש להם איזשהו אופרים מבוססף, או נגיד כמו דיגיטל אושן או וייג' שיש להם ענן שבפנים הם משתמשים בסף. אז עכשיו נגיע לחלק שאותי מעניין, כי אני מפתחת, איך בעצם בונים open source, שהוא reliable ויציב. זה לא משהו שאם תשאל אנשים מה דעתכם על open source, הם יגידו, זה יציב. כולנו, גם אני יודעת שאני עושה אפגד לפדורה שלי, לא ברור. רוב היום האפגדים בסדר, בדרך כלל הסאונד זה מה שנשבר, היה משבר גדול לפני 2 גרסאות, אבל לא ממש יציב, אין ספק שלא אונליין. אז איך בעצם גורמים לopen source ומייצרים open source שהוא יציב? אז דבר ראשון, גרסאות. אז יש לנו גרסאות, כל גרסה זה עוד באלפאבית, ואנחנו מנסים למצוא חיה. ב-Q לא מצאנו, אז לקחו את קווינסי. ו-Q זה, קווינסי זה הגרסה הנוכחית, ריף הולך לצאת ממש אותו עוד 2-3 שבועות. אז מה זה אומר גרסה? אז גרסה יוצאת 1 לשנה, פעם היינו מוציאים כל 9 חודשים, ואחת הייתה סטייבל ונאנסטייבל, ואז בעצם ראינו שזה לא עובד, עברנו לגרסה major release פעם בשנה, אבל הגרסה הזאת היא נתמכת ל-24 חודשים, זה הרבה זמן. בנוסף, מה זה אומר התמיכה הזאת? זה אומר שיש .real minor releases של bug fixes כל 4-6 שבועות, זה המון ל-open source. ואנחנו דואגים שאפגד ב-minor releases תמיד עובד והוא יהיה אונליין, וגם upgrade בין 2 major release אחורה.
זה חתיכת. תחשבו על זה, אתם מכירים עוד הרבה פרויקטי אופן סורס שתומכים בזה? גם הקרנל לא תומך בזה, הם מורשים רק לאחד. וזה בהחלט עבודה. אז איך משיגים כזה דבר? איך אנחנו נשיג יציבות? אז דבר ראשון, למישהו יש רעיונות דרך אגב, איך עושים את זה? QA, נכון? כן, QA, אבל לא מספיק QA. אנחנו פרויקט אופן סורס, אנחנו לא מעסיקים אנשי QA בפול טיים. אז איך עושים את זה? סביבה אוטומציה, תודה רבה. בדיוק. באמת יש לנו סביבת, אחד יש לנו באמת צוות אפסטרים QA. שנדמה לי זה שניים רדת, אחד מסוסה ואחד מאולי דיגיטל אושן, לא פתוחה. אבל חצי מתנדבים, חצי מקבלים מזכורת. אבל מה שחשוב, יש לנו סביבת אוטומציה מאוד גדולה. וקוראים לה טוטולג'י. מי יודע מה זה טוטולג'י? כי אני למדתי זה רק שיש סוזר. מה? לא, לא, לא. אם, אני לא יודע אם מיידתי זה נכון, טוטולג'י זה המדע שחוקר ספלופודס. סף זה קיצור לספלופודס, זה כל היצורים הימיים ש... כן, זה אודות. זה E-O-I, U אני חושבת שמה. לא זה. זה דיונונים ותמנונים, אז טוטולג'י זה המחקר. המעבדה נקראת ספיה, זה גם משהו קשור לסף, אני לא זוכרת כבר. הכל אצלנו זה דיונונים וזה. גם הרובו. כמו שאתם רואים, ג'ונון, או תמנון, סליחה, זה תמנון. אז יש לנו טוטולג'י, זה סביבת אוטומציה שנחתמה כחלק מהפרויקט. אם נכנסים לסף.org, יש את סף ויש טוטולג'י, זה כתוב בפייתון. צריך להבין, הפרויקט הוא בין 14 שנים, כשהוא נכתב, לא היה סביבות. אני חושבת שאם היום היינו מפתחים אותו, היינו לוקחים כבר משהו מוכן. אני חושבת שהיום יש הרבה יותר תשתיות אוטומציה. אבל אז לא היה, אז כתבו הכל מחד בפייתון. וזה מערכת שלא רק עושה אוטומציה, היא מתקינה שרתים, היא לוקחת שרתים, את גם מתקינה אותם, גם מתקינה סף, גם עושה אירו אינג'קשן וכל מיני דברים, וקאבריג' ומריצה המון. וכמו שאתם חושבים על זה, לבדוק סטורג' זה לוקח המון זמן והמון משאבי מחשוב. אני חושבת שסוט ממש מלא של כל הפרוטוקולים יכול לקחת יומיים. 48 שעות, אנחנו לא יכולים להריץ את זה על כל PR, לצערי הרב, כי גם אני כמפתחת, אם אני אגיד PR ואני צריך לחכות יומיים, וגם תחשבו איזה מעבדה צריך, כי צריך בין 3-4 שרתים להריץ את הטסטים, שרתים אמיתיים, לא וירטואליים. ולכן אנחנו לא מריצים את זה על כל PR, כן כשאנחנו, הצוות QA למשל, כשרוצים לעשות דוט ריליס, הדוט ריליס עובר את כל הסייקל, בנוסף, כשאין ריליסים, מריצים גם נייטלי על מיין, לראות שהוא עדיין יציב, אבל אם הוא נשבר זה לא נורא, אנחנו רק יודעים לטפל, אבל הדוט ריליס בהחלט מורכב על הטסטים. ומה שאנחנו עושים על PR'ים, זה אנחנו סומכים על, בעצם על הקונטריביוט שלנו, וכשאתה כותב PR, אתה חושב שזה פיצ'ר שחייב לעבור, אנחנו כן מריצים איזשהו סניטי טסט על PR'ים, שלוקח... חצי שעה, שעה, תלוי בעומס של המעבדה, אבל אנחנו כן סומכים על ה... כשאני עושה PR ואני יודעת שהוא מורכב, כי שיניתי אלגוריתם מאוד מסובך, אני יכולה או להחליט בעצמי להריץ את הטוטולג'י, או לסמן על PR פלאג need QA, ואז הצוות QA של אפסטרים, של הקומיוניטי, ידע לקחת את זה, ולוקח בדרך כלל כ10 PR'ים, שמסומן שהם צריכים QA, ולהריץ עליהם את הסוט, ואז אני יודע אם זה יעקב קצת הפיאר, אבל אני יודע שזה עבר או לא עבר ואני יכולה לדבק. וגם כשהם מוסיפים פיצ'ר, אנחנו בהחלט מבקשים הרבה פעמים להוסיף טסטים לטוטולג'י. כלומר, הוספתי פיצ'ר, עכשיו אנחנו מוסיפים, נגיד, NVM Fabric, פרוטוקול בלוק חדש לסף. זה ברור שזה יכיל סוט חדש בטוטולג'י, אחרת זה לא יכול ל-GA. וגם כשאני עושה ריוויו, אם אני מרגישה שה-PR צריך להעביר, אני מסמנת, ואז או שהצוות QA יעביר את זה טוטולג'י, או שהמפתח, מפתחת, יריצו בעצמם, ויכתבו לי שהם יריצו, וישלחו לי את הריצה ואת התוצאות המוצלחות שלה. כך שזה דורש באיזשהו מקום קצת להאמין בקונטריביוטרס, במפתחים שתורמים קוד, שהם מסמוך עליהם, וגם שיתוף פעולה.
כי למשל, אם הצוות QA מריץ וזה נכשל, זה כמה PRים בו זמנית, תקבל מייל שהרצתי וזה נכשל, ואתה אני צריכה להסתכל במייל ולראות אם זה קשור למה שאני עשיתי, או זה אולי PRים אחרים, ולתקן כדי שהטוטולוג'י כמובן ירוץ בהצלחה. כך שזה לא פשוט, אבל אנחנו מצליחים לשמור על פרויקט יציב ומוצלח. אז הכרתי לכם את סף. אני אשמח שיהיה יותר תורמים בישראל לסף שלא עובדים איתי. ומאוד אנחנו נשמח עם, להגדיל את הקהילה. היא מאוד גדולה בחול, פחות בישראל. יש פה את כל האפשרויות להצטרף וללמוד על סף, ואתם מוזמנים גם לפנות אליי בסושיאל מדיה ופה בכנס. תודה. אז שאלו מה החוזקות של סף לעומת פתרונות מסחרים. אחד, כן, וחולשות. אחד הוא אופן סורס, ודרך כלל, ואני לא אוהבת לרדת על מוצרים אחרים, אני אדבר מה החוזקות שלו, וזהו, אני לא אוהבת להגיד מה החולשות של אחרים. אז אחד הוא אופן סורס, זה חוזק מאוד רציני, זה מאוד חשוב, כי זה נותן לך אפשרות לראות מה לקוד, יש גם בהחלט משתמשים שתורמים לסף. וזה מאפשר להם לקדם את הדברים שהם צריכים, כי הקומיוניטי בסופו של דבר קומיוניטי, אם אתה לא דוחף, לא תמיד תעשה מה שאתה רוצה. הוא software defined, ומאוד אלסטי, כלומר נורא קל להגדיל, להקטין קלאסטרים בהתאם לצורך, במיוחד, הוא גם מיועד למי שצריך הרבה סטורג', אחרת הייתי ממליצה על דיסק לוקלי בכל מקרה, הדיסקים היום ה-NVMe הם מאוד מהירים. והוא נועד לכאלה שבהם צריכים סביבות מאוד דינמיות. אינטגרציה עם האקוסיסטם, זה מאוד חשוב. ברגע שאתה אופן סורס, קל לך להתחבר לקוברנטיס, כי אתה פתוח. קל לך להתחבר לאופן סטאק, כי אתה יכול להיות ממש חלק מהקומיוניטי, כי אתה אופן סורס. ביצועים, כמו שאמרתי, אנחנו הרבה פחות טובים מכל מיני פתרונות אחרונים, טוטולוגיים. לא באובג'קט, אבל כן בבלוק, ואין ספק שהביצועים שלנו יותר נמוכים מהאופציות שאני מכירה. זהו. בטח יש פיצ'רים שחסר, אני לא... יש השוואה, יש יתרונות חסרונות לכל אחד. עוד שאלות? יש עוד שאלות? אז תודה רבה.